כואב לי שכל כך מהר אכזבתי רבים מכם. ולכן אני רוצה להגיד קודם כל שאני מתנצלת. המתקפה הצבועה והאופורטוניסטית הבוקר עברה כל גבול. תגיד לי, אבי גבאי, אין לך בושה? אתה שהתחת במצביעי השמאל ששכחו מה זה להיות יהודים? שבזמן שביבי אמר הערבים נוערים לקלפיות, אתה איימת לסלק את זוהר בעלול מהכנסת? שנכנסת לישיבת סיעה והודעת לחברי הכנסת שהם הולכים להצביע בעד גירוש הפליטים? שמעולם לא הוצאת מילה להגנת ארגוני זכויות האדם, לפעמים להפך. עמדת בראש מפלגה שהתנערה מהם, חלקם תקפו אותם. אתה מעז לדבר עליי? לא יחדל. טוב, מסביק. מה זה? בא לדשחית, חברים. בא, תביאו פופקורן לייט. זה סתם קלוריות. הרבה מלח. קצת ליהנות, מה יש? מה יש? בן אדם רואה ירי בשמאל, כלוג אבטקן, כלוב אטלון, זנדברט משקרת, לא משקרת. מה את אומרת, ענבל? אני אומרת שבסדר, אני מבינה, הוא סדין אדום בשבילם, כי הוא עשה עבודה יותר מדי טובה. אבל כלום... מה יותר טובה? ויטה הביתה, ידעים שתם זה לשמונה? לא, יותר מדי טובה, אני... כן. עכשיו, הוא יועץ אסטרטגי, זו העבודה שלו. אני לא מאמינה שהתגובה שלהם היא רק בגלל הקמפיינים שהוא אחראי עליהם. אני חושבת שהכיפה שלו מאשרת להם שהוא כנראה מזוהה יותר עם הלקוחות הקודמים שלהם מאשר עם זנדברג. הדבר היחידי בעיניי... אתה קונה את הגרסה הזאת? שלא בסדר, זה שהם מסתירו. קלמן, מה הטרללת הזאת? באמת, לא ראיתי הרבה זמן כזה, כאילו, מסע זעם. אתה ראיינת אותה היום והכחיש, אגב, היא שקרה אצלך. נכון, עוד רגע נדבר עליה. לגבי הכעס הזה בשמאל, עד רמה מסוימת אני מבין אותו. כאילו, אגב, תחרי לקמפיינים שהוציאו רע מאוד את השמאל, אני אומר, בסדר גמור. זה עבודה שלו וזה בסדר מה שהוא עשה מבחינתו. וזה שהם כועסים עליו ופגועים ממנו, אני מבין. עכשיו תשמע, היו לה כמה אפשרויות מה לעשות אחרי הסיפור הזה. אחד, לבוא ולהגיד, תקשיבו משהו, אני החלטתי, כמו שאמרה בענייני קואליציה עם ליברמן, לא רואה בעיניים, לקחתי את מי שנראה לי הכי טוב, אני בא לנצח, לא מעניין אותי כלום. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לבוא ולהגיד, שמיעו, התייעצתי איתו, נכון? אני שומעת עכשיו את הביקורת, לא חשבתי את זה מראש, אולי טעיתי, חוזרת בי. לא עכשיו, אתמול היית צריכה להגיד. היא בחרה לא את זה ולא את זה, היא בחרה לשקר ולהגיד, רגע, מה? שיחת טלפון קטנה, לא זוכרת מתי, משהו קטן, כן היה פגישה איתו, לא זוכרת שהייתה פגישה איתו. יגיד לך עורך דין! זה האפשרות הכי גרועה שבו. איך, השיבוש לפעמים... היה חסר לכלוג אף את היום. אני אגיד לך מה, לפעמים השיבוש יותר גרוע מהעבירה. כלומר, שקרים היא הייתה מודע ישר, זה היה פחות גרוע מאשר לשקר. היה חסר לעורך דין. טוב, קלמן, שמעתי את הרעיון שלך, היה פנטסטי, בית ספר לחקירה נגדית, מה שעשית לה. חן למתחנכן. לא, לא, לא. אני כן אגיד שני דברים. מה אתה אומר על הרעיון של קלמן? אני לא אשכח את הצעקות של גברת זנדברג, אחרי שהיא פגשה אותי בתוכנית של ערוץ 10, כן, חיכה כזה באולפן של אורלי וגיא. ואז, כאשר זה הסתיים, התחילה, הלכה לאורלי וגיא, מה הבאתם אותו? איך אתם נותנים לו? מה פתאום הוא לידי? אחלה, אז לידי לא יכולה לשבת ליד כלום גף קד. אבל סליחה שאני אומר כאן... ואני זה אני. סליחה שאני אומר כאן משהו על משה כלום גף קד. יש לי גם מה להגיד עליו. אני התאכזבתי. בן אדם שבסופו של דבר הציג את עצמו כיועץ אידיאולוגי, כאדם עם אג'נדה, ופתאום מסתבר שהבן אדם הוא שכיר חרב. גם אתה? לא, לא, אני לא. מה? אני לא, אני לא הייתי עובד עם מרץ. ואני לא הייתי עובד עם שופט של הבשיל עם הכבוד. אבל אני, אתה באמת מציע שכל אדם ייקח לקוחות רק שקרובים לאג'נדה שלו? לא, אבל אחד כמו פלוגה, חמצי, קודם כל, מה פתאום הוא יושב לידי? בית, אני רוצה להגיד לכם, יום חג לשמאל הישראלי וליושרתו. בזמן שבמפלגה אחת יש פועד, יש טעו שמר על זכות השתיקה. בזמן שבמפלגה השנייה יש טעו שפתאום נהיה לו 50 מיליון שקל, כולכם מזילים ריר ואוכלים פופקורן על זה שהיא לקחה את האור, אולי שקרה לרביב דרוקר. אולי. אני האחרון שמגן על זנדברג, יום חג, היום קיבלנו את החותמת שמרץ היא המפלגה הכי ישרה, הכי הגונה שיש. לא יעזור לכם, לא אינטלקטואלית. אבי, למה הם שקרו שלהם?